אני רוצה להציג בפניכם את המרכז לפיתוח קריירה של הקריה האקדמית אונו. המרכז לפיתוח קריירה מסייע לסטודנטים ולסטודנטיות, לבוגרים ולבוגרות של אונו, ביציאה מוצלחת לשוק התעסוקה. אנו מציעים שירותים ללא עלות, כמו שדרוג קורות חיים בעברית ובאנגלית, שדרוג פרופיל לינקדין, הכנה לרעיונות עבודה, הבחנה למבחני מיון, סדנאות, מפגשי מעסיקים, וכמובן לוח דרושים ממשרות במיוחד בשבילכם. עוד לא קבעתם איתנו פגישה? עכשיו זה הזמן. אנחנו מחכות לכם.